ביקשתי שיהיה במצגת. לא, אז לא כתבתי את השם. לי קוראים שמוליק, ואני לא... שמוליק. אוקיי. אז זאת המטרה, בסדר? לזהות האם יש התעקשות בקובץ של קול. עכשיו זה נשמע בנאלי, אנחנו נראה בהמשך שזה היה ממש ממש לא בנאלי. דרך אגב פעם הייתי חלק מצוות ולצערי פרשתי, מאז אמרתי את זה לאיתה, הפכתי להיות אדם עצוב, בודד וממורמר שנכנס למקומות מאוד קשים. עכשיו למה זה טוב? זו נקודה שאני רוצה ששימו לב בבקשה, למה זה טוב? Absolutely nothing, כמו בשיר. What is it good for? Absolutely nothing. אבל... אני ממש מוחה בתוקף על האמירה הזאת. אפילו באפליקציה שאנחנו משתמשים בה עכשיו, זום, יש בצד שמאל למעלה כפתור שנקרא Turn on Original Sound. מה זה? זה למשל כשאתם מוחאים כפיים, זום באופן אוטומטי מחליש לי את המחיאות כפיים. זה בדיוק הדברים האלה, לזהות מתי בסאונד יש משהו, ואז להגיב בהתאם. לא, אני כמובן, יורי, אני למדתי כל כך הרבה מהפרויקט הזה, שזה אי אפשר לתאר בכלל. אני אגע בדברים שכן למדתי. אבל בינתיים אני רוצה להסביר לכם 3 דברים שלא ידעתם על התעקשויות. האחד, שזה מאוד מהיר, זה מגיע למהירות של 160 קילומטר בשעה, אתם מאמינים. דבר שני, אתם לא יכולים להתעטש כשאתם ישנים, עובדה, בדוק, יש פה את הסיבה הביולוגית. והדבר השלישי שהוא לדעתי מדהים ביותר, זה שיא גינס בהתעקשות רצופה שנמשכה במשך 976 יום, כאשר 1,000,000 התעקשויות בוצעו בשנה אחת בלבד. עכשיו, אחד הדברים החשובים שהיינו צריכים לעשות זה למצוא את הדאטה, וזה כולם הולכים לקאגל ומורידים מקאגל, ולנו אין קאגל כי אין התעקשויות בקאגל. אז המקום הראשון שפנינו אליו זה דאטאסט שיש, שהוא אונליין סאונד דאטאבייס ESC50, יש שם סאונד שונים באיכות טובה מאוד. אחרי זה זה משהו שאנחנו קראנו לו סיסטם סאונד, שכרנו מישהו שאסף קולות, אוקיי? אז נתנו לו להעלות קולות לדאטאבייס שלנו. User Sound, הפצנו בין משתמשים דף ווב שהיא מאפשר להם להעלות קולות, ביקשנו שיעלו התעקשויות, הם לא תמיד הקשיבו למה שביקשנו מהם. והמקום האחרון זה יוטיוב, שבו יש מה שנקרא AudioSet, זה דאטאבייס מתויג של יוטיוב, משהו כמו איזה 2 מיליון, דאטאבייס מאוד בעייתי כיוון שהרבה מאוד מהסרטים הם חסומים, יורדים, וכולי, אבל זה מדהים, מי שפעם צריך דאטה-סט זה, מוזמן לנסות את AudioSet. עכשיו, מה הכמויות שיש לנו? אני חייב להתפרץ ולהגיד שזה האיסוף דאטה הכי יפה שראיתי ever. זה מטורף. לגמרי. מטורף, רק התחלנו, בואו נראה. הקטע של הדאטה הוא קטע מאוד קשה. עכשיו, ESC50, כמו שאתם רואים, זה 2,000, רק בסך הכל 40 התעקשויות בפנים, אנחנו מאוד מאוכזבים. חשוב גם העמודה האחרונה, שזה האורך, זה 5 שניות כל קובץ סאונד. סיסטם סאונד, אתם זוכרים, הטורקי המכני שאסף לנו קולות, אז הוא פחות או יותר עשה את זה, הביא לנו התעקשויות, בסאונדים של 3 שניות בכל קובץ. יוזר סאונד, יש כאלה שאלו התעקשויות, יש כאלה שלא. האורך של זה 10 שניות, ויוטיוב זה 10 שניות. עכשיו, נכנס שלב של augmentating the data, unifying the file length. אנחנו רוצים קובצי סאונד בגודל שווה, שכולם יגיעו ל10 שניות, ולכן את ה-ESC50 יצרנו מכל אחד 2 קבצים, קראנו לזה בינס, אוקיי? אז יש לנו קובץ, אז 5 שניות, אז בינס ראשון זה בחלק הראשון, ואחר כך שקט, אחר כך אני מעביר את זה לבין השני, ואז ההתחלה שקט, באופן דומה, סיסטם סאונד, 3 שניות בהתחלה, 3 שניות באמצע, 3 שניות בסוף, כאשר בסוף אני תמיד מוסיף איזה שנייה אחת, כדי להביא את כולם ל10 שניות, ביוזר סאונד וביוטיוב, כאמור, מי שעוקב אחריי, הם ב10 שניות, ולכן לא צריך לעשות להם כלום. הלאה, הטירוף ממשיך, זה לא מספיק, אז צריך לעשות augmentating the data, להוסיף להם speed, pitch ו-noise, אוקיי? אז ב-ESC50
עשינו 4 לבלים של ספיד. אתם עשיתם את האוגמנטיישן או שזה מובנה באיזושהי חבילה? לא מובנה ולא נעליים. אז איך עשיתם את זה? בעיבוד קול? כן. מישהו מכם יש לו רקע בעיבוד קול? מה זה מישהו מכם? מה זה מישהו מכם? אתה וחבר. יש לך רקע בעיבוד קול? כאילו לעלות פיץ', מה זה? לא, אין לי שום רקע. אני נתתי משימה לאחד מהעובדים שלי, והוא חזר אליי מהספריות שאני צריך להשתמש בהן, וזה מה שעשיתי. חלק גדול מאוד מהסורס קוד שלי כולל את העבודה הזו. קבצי הספריות זה ליברוסה, FFmpg וכו'. הרבה מאוד עבודה. אז ESC50 זה כפול 4 כפול 3 בפיץ' וכפול 4 בנויז, אז קיבלנו 44,000. בסיסטם סאונד אותו דבר, ביוזר סאונד ויתרנו על הספיד מסיבות טכניות, הייתה שם איזושהי בעיה, וביוטיוב לא נגענו בכלל, כי גם לא היינו צריכים, כמו שאתם יכולים לראות, כשאנחנו מגיעים עכשיו לטוטל, אז יש לנו ככה, מ-ESC50 מפייז 1, אתם זוכרים? יש לנו 4,000, מהאוגמנטציה של הספיד נויז ופיץ' יש לנו 44,000, וכולי, יש פה את כל המספרים. זה לא נספר כפול בכל שורה, 4,000? האוגמנטיישן מכפיל את עצמו, לא? לא, כן, אם אתה שם ספיד כפול 1, פיץ' כפול 1 ונויז כפול 1. על כל אחד מה-4,000 עשיתי ספיד, 4 ספידים שונים, בסדר? לא עשיתי ספיד על פיץ' על נויז. הבנתי. לא, יש איזה גבול, זה צריך עדיין להישמע אנושי, בסדר? אתה עושה אחד על השני, זה כבר נשמע לא כל כך אנושי. אוקיי, אז יש לנו פה את המקורי, שזה 4,000 ועוד 44,000 אוגמנטייטד, אוקיי? זה מגיע ל-48,000, בצורה דומה בסיסטם סאונד, יוזר סאונד, וכמובן, וכאמור, יוטיוב, לא נגן. זה מביא אותנו לטוטל המדהים של 110,200. עכשיו אתם צריכים להבין שכל הקבצים האלה הועלו לבלוג סטוריג' מטורף שיושב באז'ור סרברס שלנו, ואני חושב שאני אתה צריך להגיש את זה כדאטה סט לקאגל, ואתה תרוויח $500, אני משוכנע בזה. יש תחרות כל חודש על דאטה סט שאנשים מעלים לקאגל, והזוכה, מי שמקבל הכי הרבה אפ-ווטס, וכמובן שכל הקבוצה ובוגרי נאיה כמובן יצביעו, זה ברור, אז זה פשוט דאטה סט מעולה, לא שמעתי על דבר כזה אף פעם, זה אחלה. אני יודע. ולא, ש$500 אני לא חושב שאני אעשה אותו. אני פשוט מדי פעם נכנס ומוריד לי איזה קובץ קול ונהנה ממנו. אין לאחד העובדים שלך, אתה לא צריך בעצמך להעלות את זה. שמה? זה שלי, בואו נבין משהו. 110,200 של קבצים שיש בהם... לא רק. בואו נבין, זה לא רק, כי עכשיו אנחנו מגיעים לפה. סניזז, יש לנו 56,000, שזה 51% מתוך זה, ונון סניזז, יש לנו 54 שזה 49, ו-the holy grail, we have reached balanced training data, let's move on, אוקיי? שזה חלק מהעניין, לעשות את כל החישובים האלה כדי להגיע למשהו שהוא פחות או יותר בלנס. זה מדהים, כן. מה? לא, תתש פשוט. טוב, אז עכשיו בואו נתחיל לדבר על המודל עצמו. נמצא VGG, אוקיי? pre-trained מודל שלקחנו אותו כפיצ'ר אקסטרקטור, חזק ביותר, כלומר, יש פה את הדיאגרמה הפשוטה הזאת שמסבירה שאנחנו לוקחים את קובץ הסאונד, מכניסים אותו ל-VGG כאודיו, דרך אגב, עוד פעם פה נכנס כל העניין, הכל צריך להיות בפורמט כמו שהוא אוהב את זה, וברגע שהוא מקבל את זה כמו שהוא אוהב את זה, הוא מוציא לנו החוצה וקטור של 128, כל שנייה מקבלת 128 פיצ'רים, אנחנו לא שואלים איך הוא מחשב את זה, זה לא מעניין אותנו, אנחנו פשוט מקבלים את זה, וזה הכיף, בלי זה לא היינו יכולים לעשות שום דבר. ואת זה אנחנו מזינים לתוך המודל. המודל עצמו הוא מאוד בנאלי, בנאלי. אני רוצה לעצור פה, אולי פה אפילו. כל הבעיות שכולם נתקלו בהם, אנחנו נתקלנו בהם ביג טיים. אתם מבינים שבכמויות האלה, אז מחשבים, לפטופים יקרסו, אז היינו הרמנו שרת ב-AWS. דרך אגב, יומיים לפני שאתה אמרת, בואו אני אסביר לכם איך עושים, אז אני הרמתי. ואני מסתכל ואני אומר, יופי, עכשיו אתה בא.
אז הרמנו שרתים ב-AWS להתקין את הכל, אני יודע כמה מכם משתמשים בקונדה, כי יש לנו איזה 200,000 התקנות כדי לשים. זה באמת נורא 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 קשה מהבחינה הזאת, זה נופל כל הזמן כדי לאמן את זה וזה, אבל אני החלטתי שאני לא מוותר ואני רוצה מודל עובד, כדי להוכיח שאפשר לעשות עם זה משהו, ולכן, מה? ולזכות בהתערבות. ולזכות בהתערבות. רגע, הוא מצליח יותר $500 בהתערבות? מה? מצליח יותר $500 בהתערבות? זה היה על כבוד, אתה מכיר? כן, התשובה היא כן. זה על כבוד שווה הרבה יותר. סתם, כשהתחלתי את הקורס הייתי כזה אופטימי, ומאז ירד לי, אנחנו נדבר על זה. אבל זה בגלל, כמו שאמרתי, נהייתי בן אדם ממורמר, זה קשה מאוד להרים את זה, זה באמת מאוד קשה. אז אנחנו מכניסים אינפוט של איזה 110,000 בפורמט של 10 שניות כל אחד 128 פיצ'רים, ונכנס ל-LSTM, ברור, כי זה צריך להיות איזשהו RNN, כי יש משמעות פה, זה time series, אוקיי? וזה. יש את מה שיוצא מה-LSTM, הכנסנו ל-Hidden Layers ממש מעט, עשינו כל מיני ניסיונות, בסופו של דבר אנחנו מדברים על איזשהו Hidden Layer של 64. שאלה? כן. ואנחנו? אמרתי שאני מדבר על עצמי ברבים, אני מודה שבשלב הראשון, אחד המתכנתים שעובד איתי עבד על זה, אבל בקטע הזה אני אשים. ב-Hidden Layers יש משהו מאוד פשוט כזה, עשינו כל מיני ניסיונות, המון ניסיונות, הניסיון, וכל אחד כזה זה ריצה, כן? ה-AWS, לקחנו שרת ממש חזק, זה גם כן עולה יותר ב$500, כן? שרתים חזקים שעבדו על זה, הצליחו לחשב את המודל. מי שילם? אני שילמתי. מה זה? למה? מה? מה זה למה? למה וכמה? כי אני רוצה שזה יעבוד, זה עניין מאוד חשוב לי שזה יעבוד, אני לא רוצה שזה יישאר תיאורטי, לא, אני רוצה לדעת באמת, כדי שכולנו נלמד מזה, בדרך כלל חברות משלמות על כל המשחקים שלנו, אז אני רוצה לדעת כמה זה יצא לך, אתה משלם על זה מכיסך או שזה איזושהי חברה? או בכלל, כמה גדול השרת שקנית מ-AWS? זה החברה שלי, אוקיי? אוקיי. ואני מחליט עליה. לא, אני חושב שזה נקודה משמעותית, לא בגלל שאני רוצה לדעת את המספרים, אלא כדי שאנשים יבינו שזה מה שקורה היום בחברות. כלומר, הסיבה שדברים גדולים וחדשים יכולים לרוץ, זה פשוט, זה יפה מאוד. גם אתה וגם הקבוצה הקודמת שהרמתם את AWS. נכון. כן, לא, אז בסדר, אני רק רוצה שאנשים לא ירגישו לא בסדר שהם לא הרימו מכונה ב-AWS. לא, אבל הלימוד של זה, וזה משהו שלא נתקלתי בו, כל מיני דברים שאתה חייב ללמוד, לשמור בין ריצות בתוך פיקלס ולהשתמש בזה אחר כך, כי נגיד, אני חוזר פה אחורה, כשהזנו את הכל, אז זה נשמר באיזשהו פיקל וצריך לדעת להשתמש בטנסורים כזה. כל מה שהזכירו פה כולם, במיוחד הבחור הראשון, שאתה כל כך הזדהית איתו שזה נפל לו כל הזמן וזה, הוא לא הצליח להגיד את תוצאות, אני מבין אותו לגמרי. הבחור הראשון, אני מבין שאתם לא מכירים אחד את השני. הבחור הראשון. רמי, כן. אז אני מבין אותו, קשה, באמת. טוב, בסוף יצא לנו איזשהו אאוטפוט. אני לא אלאה אתכם בזה, אבל זה המצב שהתחלנו איתו בגדול, הצלחנו לשפר את זה למצב שבו פחות או יותר אנחנו מגלים שיפור בקונפיוזן מטריקס, זה הדבר הכי שבמקרה כזה, מקרה קלסיפיקציה בינארי כזה של סניז נון סניז, זה הפרמטר שהשתמשנו בו בעיקר. ואני מגיע לסוף, בסופרייז בונוס, אתם יכולים להבין שבסוף השתגענו עוד יותר, ואמרנו שיש כאלה שהם פשוט פייק, זה סניז, אבל זה פייק, אז חשבנו את זה משפיע על המודל. האם פייק סניז הוא סניז או נון סניז, ואז התחלנו להתלבט בזה, ומה שקיבלתי את ההחלטה בסוף זה שאנחנו נעשה שני מודלים. המודל הראשון מפריד בין סניז לנון סניז, והמודל השני, אם זה מסווג כסניז, הוא יסווג את זה כריל או פייק. טירוף. הלאה. We decided to build a second model in order to subclassify the sneezes, ו-each one will classify the sneeze when then be reclassified as real or fake, וזה עובד כאילו הטלת מטבע עובדת באותה רמה, לא משנה מה עשינו, זה כבר לא עובד. אני חושב שזה גם בגלל שהדאטה שלך לא באמת מתויג, אתה לא יודע מה פייק ומה לא פייק.
מתויג. איך אתה יודע מה פייק ומה לא פייק? תתפלא. מה זאת אומרת? לא, באמת איך אפשר לדעת. קודם כל, המקניקל טורק עבר אחד-אחד, אוקיי? ויש כאלה שמאוד obvious שהם פייק, אוקיי? והם לא מבוטלים. עכשיו, לא הכנסתי אתכם פה למספרים, זה גם לא כזה מעניין, זה לא חלק מהזה, זה היה איזשהו סייד אפקט, כי זה נורא שישר חלק מהפייק, הם נורא פייקס כאלה, אוקיי? כאילו, אוקיי? בסרטים וכל מיני כאלה, אז מיוטיוב למשל זה היה אפילו מצחיק, מאוד מצחיק, הסרטים שהורדנו מיוטיוב, וגם כאלה שנתנו ליוזרים, אז הם צריכים לשמוע, יש קולות שזה לא. try it yourself, אז בסוף גם העלינו את זה על השרתי אז'ור שלי, אוקיי? ושם בנינו מכונה, והשתמשנו במודל שם, והתקלנו את זה, ובקיצור זה עובד העסק הזה. אז יש 10 שניות להקליט, ובואו נראה אם תצליחו לקבל this is a real sneeze, אוקיי? עכשיו להדגמה חיה. וזה משהו שאסור לעשות במצגות כאלה. אני רק רוצה להגיד ששתי הקבוצות שעשו כאילו מין אפים כאלה, ממש יכולים לשתף את זה, זה כאילו, זה די קול. זה די סטנדרטי היום בקבוצות האלה של הפייסבוק, לשתף פרויקט סיום ולהגיד אתם מוזמנים לנסות את זה וכו' וכו' וכו'. עמית, אז עכשיו אני הולך לנסות את זה, אוקיי? ואתה צריך להיות בשקט כי, אתה יודע, הוא מקליט, ואל תשבש לי את המודל, בסדר? אז אני אתחיל קודם כל, אני אשיר שיר קטן, בסדר? ונראה אם הוא מסווג את זה כאפצ'י, אמור לא. אז יש רגע להיות בשקט, ready, set, go. המיקרופון פה עובד, נכון? לה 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 לה. אני מר אפצ'י. זה אמור להיות כמובן לא אפצ'י. זה עולה לשרת, וזה הולך ל-VM, וזה מתחבר לפלאסק שיש שם, שקורא למודל undefined. undefined זה אומר שזה לא התעצ'ות, נכון? אנחנו מאמינים. ועכשיו אני אנסה לעשות אפצ'י, והאם המודל יצליח או לא, רבותיי, איזה מתח. אוקיי. שזה עשינו את כל העסק הזה. רגע. אפצ'י! טוב, זה לא הצליח. זה עוד הפייק. לא, הוא היה אומר, עשינו, המודל השני זה ריל פייק. בוא נעשה עוד אחד. בוא נעשה עד שזה יצליח. בוא נעשה עוד. אמיתי נראה אותך מנסה אמיתי. וחוץ מזה, זה הפך להיות בתקופת הקורונה משהו שאסור לעשות, אסור לעשות. אפצ'י! הם מבלבלים אותם שם. הנה, איך תאמינו לי עכשיו? אולי זה רנדום בקצה השני. אוקיי, יאללה, אתם מוזמנים לנסות, אבל כן, זה מאוד קשה. זהו, תודה לכם. תודה רבה.